Yossi Gino is considered to be Israeli James Bond, a top hero. אבא שלנו עשה דברים שהם מעבר לכל דמיון. הרבה ישראלים חייבים לו את החיים שלהם. כנראה בסוף לא מה שחשוב סיפורי גבורה, בסוף מה שחשוב זה כסף. אתה יכול לבוא לארץ אויב למספר ימים, להתאמה בשטח. אתה חייב להשקיע את כל כולך להתנזר מהחיים. יותר מ-30 שנה היה יוסף ג'ינו, האיש שלנו מעבר לקווי האויב. בחיר המסתערבים, ג'יימס בונד הישראלי, איש מוסד, שב"כ, סיירת מטכ"ל, נשלח לפעולות יחיד הרבה פעמים ללא אפשרות חילוץ. ובכל זאת עכשיו, אחרי מותו, מתירה הצנזורה לחשוף חלק מהתצלומים, הסרטים ודפי היומן שבהם תיעד לעצמו את הפעולות מעבר לקווי האויב. הוא היה אמיץ, ולא ידע פחד. איתו חשתי ביטחון של 100%. זאת אומרת, ידעתי, לא משנה איזה סיטואציה, איזה מצב ניכנס אליו, הוא יוציא אותנו מזה, והוא עשה את זה. שנות ה-80, יאסר ערפאת, אז ראש אש"ף, נמצא בגלות. ג'ינו נשלח למשימה סודית שבמהלכה מגיע קרוב לערפאת, מביט בו בעיניים ומסתובב. וזו לא הפעילות היחידה. ג'ינו גם לקח חלק במבצע להפצצת הכור העיראקי. על גבורתם של הטייסים כולנו למדנו, על חלקו של ג'ינו לא ניתן לדבר. לא סופק גיבור ישראל. הלוחמים ידעו שבסופו של דבר, במצב הקשה, עם ההסתבכות ועם כל הדברים האחרים, אפשר לחזור הביתה בשלום, כי ג'ינו בשטח. הוא חי את המזרח התיכון, הוא חי את הערביות, הוא חי את התרבות, את המנטליות, את השפה וכו'. את זה אין לאשכנזי כמוני. אתה יודע שאפשר לסמוך עליו, הוא את המשימה שלו יבצע עד תום. הציל לך את החיים? אני יודע שאני פה, תשים אותו מילה. אבל, רחוב, לא קרה. אחרי מותו של יוסי נותרו אתי, נטע ונועה עם חובות של למעלה מ2 מיליון שקלים למדינה ולנושים פרטיים. אם לא ישיגו את הכסף, בקרוב הם יפונו מביתן היחיד, בית שאותו ירשו מהוריו של יוסי. לאן את הולכת אם מפנים אותך מהבית הזה? אין לי מושג. אני פוחדת באמת. אנחנו לא מבקשות שימחקו לנו את החובות, אבל אנחנו מבקשות עזרה. אנחנו רוצות עזרה מהאנשים שיש להם לב. ובאמת רואים אותנו ומבינים שאבא הקריב את החיים שלו בשבילם גם. אין לנו ברירה, אחרת אנחנו נאבד את הבית. ואמא תלך לרחוב. כנראה בסוף לא מה שחשוב סיפורי גבורה, בסוף מה שחשוב זה כסף. אין מה לעשות. כסף זה הפתרון. סיפורי גבורה לא עוזרים לך. ג'ינו היה לא רק לוחם, אלא חבר של אמת. להיות איתו במבצע בשטח, ידעת שיש על מי לסמוך, ידעת שהאיש רגוע, האיש מנוסה, לוחם אמיץ, מאזן שאנחנו לא פוגשים הרבה. את העשייה של ג'ינו, כל אחד ביחידה יודע למדוד. ג'ינו הוא היה מגה לוחם. כשאתה שואל את עצמך מה בעצם מריץ אותך קדימה, אז כנראה הצורך לעשות את הדברים בכדי שפה אפשר יהיה לחיות בביטחון במדינה. מסתובב בעיר הישנה ורעש בה מכל פינה. אני מכיר כבר את דרכי, הדרך אל שער הרחמים. חי פעם, רק פעם, יש טעם, אין טעם, עם כוח, בלי כוח, שער הרחמים. בתוך ליבי יש זעקה